בנות, שנייה, למה לא לעשות סקס על הדייט הראשון? מי נהנה יותר בסקס? גברים או נשים? אמרתי, ילדה, ברור שנשים! ברור, כי אתה חודר לתוכם, והרבה יותר כיף שמישהו חודר לתוכך, אל תשאלו אותך, אני יודע. רון, כשאתה מגרד באוזן עם האצבע, איפה יותר כיף לך, באוזן או באצבע? בנות, אתם זה כל הג'וסי! אגב, אם אתה רוצה לתת חברה שלי מספיק בעניין זה שאתה מתעסק שם וזה נשמע כמו דונלד. אם זה נשמע כמו גופי, זה נכון או לא נכון. אני צריכה להכיר אותך יותר טוב לפני שנשכן. למה אם תכיר אותי יותר טוב, תהני יותר? זה לא שכאילו אם תכיר אותי יותר טוב, אז כל הסקס... לא, כן, אמא שלו זאת שושן, מה אמא שלו זה סמאלי? הוא היה רגיל לגמותן. למה? למה? רוצה לפנק אותה רון? קח את אוסנק לסרט 50 גוונים של טמטום. הייתם עשר גוונים? הייתם 50 גוונים של טמטום? הלכה לבד? מי שהקראתי לראות סרט 50 גוונים של אופן, תקשיבו, זה סרט, קודם כל זה פורנו בפומבי, אתה לא יודע מה עושים. אתה יושב בקולנוע, כל הבנות חולות על השחקן, קריסטיאן הזה, חתיך. יושבים בקולנוע, אתה יושב, סליחה, כל הבנות שלה, כל הבנות, כולם. אספת ג'ילדות. מה זה כפת? הדלוידה של שבלולים. גבש. אני אעשה, אני מוזל. שימי את הפוט על מצב טיסה. טובות שם, כל הבנות, חמניות. אני חושב, מסתכל בסרט, אני לא יודע מה אנו, זה כולך נחוק, כי זה לראות פורנו עם אנשים זרים. זה סרט פורנו, צריך כל מיני צחקוקים כאלה. כשאני רואה פורנו לבד, אני יודע מה עושים, אני עסוק, אבל עם אנשים. הרגשתי, החזיר אותי לתקופה שהייתי ילד קטן, אני חושב בסלון עם אבא שלי, והייתה נשיקה בטלוויזיה, והייתי כזה... מהבצע שלו. סרט פורנו אלוהי בקולנוע. ואני יושב רואה את הסרט עכשיו. ויש עליו ילכה לעשות פיפי, זאת שיצאתי איתה. זה מה שהיא אמרה, לקחת הבקבוק של הכל, לא שאלתי שאלות, גם לא שאלתי יותר מהקולה. עכשיו, שבחורה הולכת לעשות פיפי, הכל בכיף. שגבר קם לעשות פיפי בשורה שלו, קם עם הזיק, עם הזיק, קם עם זיק פאנק, נותן לה אנשים בלב, מנפנף לחיפות ככה. כאילו נכנס עכשיו לאוטובוס חיילי עם 16 ארוך. וזה לא כוחות, זה לא פייר, למה? הקריסטיאן הזה, הגבר, הוא חתיך עד, חתיך, אני לא גבר, יותר משבלת בפימה, שווה. ואנסטסיה, הבחורה הזאת, היא נראית כמו קופאית ברמי לוי. נראית כפר אורן זריף עם הקטנת חזה. עכשיו, למה לקחת על הסרט? הייתי צריך להיות, כי הבחורה הזאת מהסרט הזה, כי אתה עלה לו, כי יצא מהסרט כל דרך הביתה, וואו, יאו! כאילו, עלה לה, מה עלה לה, אני לא יודע, הפוט שלה בחלון, הביתה כמו שהייתי מושפע מהסרטים של ברוסקי, יוצא מסרט של ברוסקי, יצא מהסרט, באנו הביתה. אנוס אותי! אנוס אותי! ברוסקי, לא רוצה להרוס את החגיגה, אבל אי אפשר להזמין אונס לראש, זה לא נחשב. עכשיו, בחיים לא הרסתי, מה אמרתי במכללת בני סרט, איך עושים את זה? תחזיק לי את היד, איך שעשית? היא אנסה אותי לאנוס אותה. עכשיו, בסרט יש כל מיני שוטים ורקוויזיטים, מזיקים, לי בבית אין, אני אין לו ערוך. התחלתי לגייס כל מיני כלים על מידה, ראיתי את הרבה, נתתי לה לתחת. גברת, אני אוכל את זה! שמתי לה מקלות כביסה פה על הפיתן, קשבתי לה את הידיים, לא לזיקים, המטה של האייפון, ככה את שם. אני צריך להטיל את האייפון. קודם כל, תקשיבי, תקנים אותו, ואתם תקנות תמיד אמרו. למה נו, זה הבחורה התשתננה, התשתננה, כל הסקס. יותר חזק מהמי חבר'ה, גברת, גברת לך. איך נגמר הסקס? בטעות נשענתי לה על הסלן עם המרפק. אך, תודה, חן, עדינה. וכל התחת של החמסות כמו בית בסדרות.